בדרום אילינוי כשהייתי קטן, לראשונה שמעתי בלוז, לא הייתי מוכן. היה זה איש עם גיטרה בלי פרוטה בארנק, הנגינה הייתה נוגה אך הוא תמיד צחק. הוא קרץ לי ואמר בן, זה שם המשחק, אם תלמד לשיר את הבלוז גם אתה תמיד תצחק. אז ביקשתי לי גיטרה ולאבא התחננתי, רציתי לנגן את הבלוז ואבא נשאר בשנתי. הוא אמר שבזמנו רקדו בוגי ווגי, לא להאמין. תיקח את הבלוז, תתחיל לרקוד ואז תוסיף את הסווינג. המוזיקה נשבע לי, אבא היא כוח עם מוסד, כי בלעדי אהוב לי אמא לא הייתי נולד. אז מה זה? זאת הפסיכדליה. פה נולד הסולו גיטרה. לא, מה זה כל הצבעים? אין לי שום מושג. תמיד ידעתי איזה כוח יש לה לגיטרה, עשיתי לה וואקה וואקה כדי לשמוע אותה שרה. עשה פרצוף, תיתן בבס, תתחיל לשמור על קצב, עדיין זה הבלוז שירד ממנו כל העצב. אתה ישר תמחא כפיים ותקביץ גם את הרגליים, תחלץ את העצמות ותנגן את הפאנק בינתיים. אגרופים באוויר והראש נכנס בקיר,